מה המצב חברים? כאן אור, והיום אנחנו עומדים לסקר את נתב הגיימינג של אסוס, ה-AX11000. נתב גיימינג עם 8 אנטנות שפשוט נראה חייזר בטירוף. אז בואו נתחיל. אז הנתב גיימינג הזה עולה בסביבות ה-2300 שקל בארץ, ואני בכוונה אומר לכם את זה עכשיו, כי אני רוצה שתכתבו לי בסוף הסרטון, האם אתם חושבים שמחיר כזה לנתב גיימינג מאוד מוצדק בעקבות כל הפיצ'רים שאני כמובן אציג, וכמובן גם אגיד לכם בסוף הסרטון את הדעה שלי על הנתב הזה. אז בואו נתחיל רגע עם תהליך ההתקנה שלו, שהוא מאוד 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 פשוט. כשאנחנו מוציאים את הנתב מהקופסה, יש לנו 8 אנטנות, כבל לחיבור אינטרנט, וכמובן כבל לחשמל. אז דבר ראשון, אנחנו רוצים לחבר את כל 8 האנטנות. לחבר את כבל האינטרנט לחיבור ה-WAN או לחיבור ה-2.5 גיגביט, למרות שהוא לא ממש רלוונטי פה בארץ, כי אין לנו בכלל מהירות כזאת, אבל זה לא כזה משנה. נחבר את הראוטר לחשמל, ובתכלס הכל מוכן. מה שכן אני אמליץ לכם זה להפעיל מצב גשר בנתב של חברת האינטרנט שלכם, כי גם תממשו את כל הפוטנציאל בכלל מהנתב הזה, וגם תהיה לכם התעסקות רק עם מכשיר אחד, שאני כמובן תמיד יעדיף את זה. עכשיו, בשביל ליצור את הרשת אינטרנט שלנו, ניכנס לדפדפן, נכתוב router.asus.com, וזה ישלח אתכם לדף שבו אתם תגדירו את הנתב שלכם. שם אני נלחץ על צור רשת, נכניס את שם הווי-פיי והסיסמה, נאשר את כל הבירוקרטיה שהוא מבקש, נכניס שם משתמש וסיסמה לראוטר, וזהו. עכשיו, במקרה והפעלתם את מצב הגשר בנתב של החברת אינטרנט שלכם, תצטרכו לחייג לספקית האינטרנט שלכם ולבקש את סוג החיבור, בדרך כלל זה חיבור PPOE, ותצטרכו גם לבקש את חיבור, את שם המשתמש והסיסמה, ופשוט ככה להתחבר. אתם תצטרכו מההתחלה לעשות Advanced Settings, ופשוט לעשות עוד פעם את כל השלבים האלה שאני כבר ציינתי כאן. אם במקרה אתם מסתפחים, אתם יכולים לשאול אותי כאן שאלות בתגובות, או ללכת לסרטון הקודם שאני סיכרתי, נתב של אסוס, ששם אני באמת הצגתי את זה כמו שצריך. עכשיו, כבר כשאנחנו נכנסים לתוך המניו של הנתב, יש לנו UI מאוד מאוד יפה, וכמובן קלאסי לאסוס רוג. הכל שם פשוט נראה יפה בטירוף, די דומה לנתב הקודם שאני סיקרתי, אבל כמובן עם הרי שהוא גיימינג. ונתחיל לעבור על הפיצ'רים שלו. אז כבר בדף ההתחלה אנחנו יכולים לראות שיש לנו ניטור על פינג ממוצע שיש לנו ברשת. זה דבר באמת מאוד מאוד נחמד, וכן, אני אפילו הייתי משתמש בו מדי פעם ככה לבדוק את הפינג שלי ברשת כולה. יש לנו גם פיצ'ר שנקרא Game Radar, שמראה לנו איזה שרתים של משחקים יש להם פינג נמוך או גבוה. וככה פשוט אפשר גם לדעת מראש לאיזה שרת בדיוק להתחבר. פיצ'ר מאוד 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 נחמד, ואני מקווה שאסוס ימשיכו להתקן כמובן את הנתבים שלהם גם למשחקים חדשים. אני לא יודע אם זה עובד באופן דינמי או צריך באמת עדכון תוכנה לראוטר, אבל זה פשוט פיצ'ר מדהים. יש לנו כפתור קיצור על הראוטר עצמו שאנחנו יכולים לתכנת אותו ל4 מצבים. יש לנו את מצב הלדים, אם לקבות או להדליק אותם. יש לנו את מצב להפעיל את ערוצי ה-DFS, שעליהם נרחיב יותר בהמשך. להפעיל את מצב ה-Aura RGB, ולהפעיל את מצב ה-Game Boost. אז בואו נדבר בגובה העיניים. מה באמת הופך את הראוטר הזה לראוטר גיימינג? כי כיום לכל דבר מוסיפים פשוט גיימינג. אבל פה זה לא כנראה סתם. נדבר על מפרט טכני גם, שיש לנו פה מעבד 4 ליבות עם מהירות של 1.8 ג'יגה הרץ, זיכרון פלאש של 256 מגה בייט ו-1 ג'יגה בייט רם, שזה פשוט וואו, זה מפרט מפלצתי יחסית לנתב כזה. זה אומר שבאמת אפילו לא יכול להיווצר איזשהו עומס, ככל הנראה, על הרשת שלכם, ופשוט לא יקרה מצב שפתאום יהיה לכם בעיות באינטרנט ותצטרכו לקבות ולהדליק אותו, ככל הנראה. בנתב יש לנו את קטגוריית ה-Game Acceleration, שבעצם יש לנו 3 שלבים שאם נפעיל אותם, הפינג שלנו אמור, בדגש על אמור, לרדת. ואני חייב להגיד שניסיתי רק 2 מהשלבים האלה, כי השלב השלישי הוא אומר לי שיש בשירות שנקרא What the Fest, שבתכלס הוא אומר לנו חיבור ישיר לשרתי משחקים, אבל אין לי חשבון כזה, זה עולה כסף, אז לא תודה, לא השתמשתי בזה, אבל כן השתמשתי בשני השלבים הראשונים שיש, ואני חייב להגיד שלא ראיתי את הפינג שלי באמת משתנה יותר מדי. באתר של אסוס כתוב שהוא אמור להוריד לי עד 90%, בפועל זה לא באמת קרה, אבל כן קצת ירד לי הפינג 5-10%, באמת לא כל כך הרבה,
אבל אני כן מאמין שכל הפיצ'ר הזה אמור כן לעזור לרשתות שיש בהן קצת יותר עומס, וכן לתת לנו איזשהו חיבור ישיר לשרתים, ככה שלא יקרה איזשהו בעיות בדרך לפקטו שאנחנו שולחים. פיצ'ר נוסף שיש לנו כאן בנתב זה OpenNet, שבעצם אומר איזה משחקים אנחנו רוצים לשחק, סתם דוגמה נזרוק פורטנייט, ולבחור את הפלטפורמות שבהן אנחנו משחקים, במקרה שלי זה נניח המחשב שלי, ולדעת לתעדף את הרשת שלנו ביחס למשחק הזה, ופשוט לשלוח את הפקטות גם ישירות לשרתים, מבלי שום עיכובים מיותרים. זה פיצ'ר שהוא סך הכל גם נחמד, ושוב, בפועל אנחנו לא יודעים באמת איך זה עובד, או אם, כמה זה באמת משפר לי מחוויית הגיימינג שלי. עכשיו, נניח במקרה ואין לכם ראוטר אחד כזה ויש לכם כמה ראוטרים ואתם רוצים שאוטומטית המכשיר שלכם, לצורך העניין נניח הטלפון שלי, ידע לעבור אוטומטית בין הרשתות. אז בשביל זה אסוס כאן פיתחה את מצב ה-AI Mesh, שאומר שבעצם הוא מחבר בין כל הנתבים, יודע לתקשר ביניהם ויודע להעביר את הטלפון שלי בין הראוטרים השונים מבלי ניתוק בכלל. שזה גם פיצ'ר נורא נחמד, אבל קשה לי להאמין שבאמת למי שיש את התקציב לקנות כמה ראוטרים כאלה ולפזר את זה בכל הבית שלו. אבל היי, אם יש לכם את זה, אז לכו על זה בכיף. עכשיו, עם כל הכבוד לגיימינג, גיימינג זה לא הדבר הכי חשוב שיש בראוטרים, אלא כמובן גם ההבטחה של המידע שלנו. אז יש לנו פה כמה פיצ'רים סופר נחמדים שאסוס פיתחנו, ונתחיל עם ה-AI Protection, שמאתר פריצות או פעולות שלא דלוקות שיכולות לחשוף את הרשת שלנו לאיומים. פיצ'ר סופר נחמד. בראוטר יש לנו הגנה DOS, שזו בעצם הגנה מפני התקפה על הראוטר שלנו במטרה להוריד אותו בכלל מפעולה, כלומר הוא ישבט לגמרי והאינטרנט שלנו יהיה מאוד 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 בעייתי, ונחמד מאוד שיש את ההגנה הזאת, וכמו שאני כבר אמרתי בעבר, הייתי שמח מאוד אם תהיה לנו כאן הגנת DDoS גם. פיצ'ר נוסף שיש לנו כאן בנתב זה האם להגיב לפקטות מסוג ICMP, שזה בעצם פקטות של פינג, מישהו שולח לה, פשוט לרשת לכם פינג, הייתי ממליץ לכם להשאיר את זה על נו בשביל סתם לא להגיב לזה, כי בדרך כלל התקפות DDoS או DOS זה יותר התקפות של פינג, אז תשאיר את זה עדיף על נו. בנתב יש לנו פרוטוקול ההבטחה החדש לווי-פיי שזה ה-WPA3, ואם כבר אנחנו מדברים על ווי-פיי, אני חייב להגיד שכל העבודה כאן והשליטה על רשתות הווי-פיי שלי פשוט הייתה נוחה מאוד. ואם כבר אנחנו מדברים באמת על הווי-פיי, אז בואו נרחיב עליהם גם. יש לנו פה שלושה סוגי ווי-פיי, כן כן שלושה. יש לנו את אחד שזה ה-2.4 ג'יגה הרץ, יש לנו 5 ג'יגה הרץ מקו 1 ו-5 ג'יגה הרץ מקו 2. מה ההבדל ביניהם? בפועל ה-5 ג'יגה הרץ מקו 1 עובד בתדרים גבוהים וה-5 ג'יגה הרץ מקו 2 עובד בתדרים נמוכים. מה שאומר שבעצם זה ערוצים פשוט נפרדים בשביל פשוט להוריד את העומס. זאת אומרת שאם משתמשים גם ב-2 ג'יגה הרץ וגם ב-5 ג'יגה הרץ מקו 1, לכם יהיה פשוט עוד תדר שהוא פנוי לגמרי. שזה מאוד מאוד נחמד, וכן, אני מוצא את זה מאוד שימושי, בעיקר שבאים לבית שלי פה מלא אנשים, ואני באמת צריך פשוט רשת אחת נקייה וללא הפרעות ושפשוט לא יהיו לי תקיעות בזמן שאני ביוטיוב. פיצ'ר נחמד שיש לנו בווי-פיי זה אופציה שנקראת DFS, שבעצם היא בחירת תדרים דינמיים, שהיתרון העיקרי שלה הוא שימוש בתדרים יותר נמוכים ולהגדיל את מספר הערוצים. אז זה סיכום, הנתב הזה עולה 2,300 שקל, ואני חושב שבמחיר כזה, למרות כל הפיצ'רים שהוא הראה לנו כאן, זה פשוט מחיר גבוה מדי, למרות שזה נתב גיימינג, וכן, יש לנו פה הבטחה מאוד מאוד טובה, ופיצ'רים נחמדים לגיימינג, וכל הדברים שאתם רוצים, זה מחיר פשוט יקר מדי, ואני חושב שאני לא הייתי ממש משלם על מחיר כזה, על נתב. כמובן שאם יש לכם את התקציב ואתם מתלבטים אם לקנות את הנתב הזה, יש לכם בהחלט את ההמלצה שלי, אבל אני אישית לא הייתי קונה אותו במחיר כזה, וכן הייתי אולי מחכה לירידת מחירים כלשהי. אז זה הכל חברים, אני מאוד מקווה שאתם נהנתם מהסרטון, תודה רבה לאסוס ששלחה לי את הנתב המפוצץ הזה, היה לי פשוט תענוג צרוף להיות עליו 3 שבועות שלמים ביחד, ופשוט היה לי כיף נורא לשחק בו, לבוא אחרי לימודים, להתיישב פה על הכיסא, ופשוט לשחק PUBG בטלפון, פשוט היה באמת כיף. חבר'ה, אם אתם רוצים לראות עוד תוכן כזה, אתם מוזמנים לעשות סאב למטה, לייק לסרטון, ולהפעיל את הפעמון. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אורל PC, אתם הייתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה.